בחודש יולי, אחרי שהשמש היוקדת שקעה, עלו הפועל אשקלון והפועל באר שבע לחר הדשא בראשון לציון, לעימות פותח בגביע הטוטו. זה נגמר עם 5-0, צורב וכואב. הנחמה של הפועל אשקלון הייתה הרכב צעיר, ללא זרים, שטרם אושרו בבקרה. באר שבע כבר הייתה אז בעיצומן של ההכנות להופעה היסטורית שלה בשלבי המוקדמים של ליגת האלופות. היא הופיעה בהרכב כמעט מלא עם לוסיו, אובן, סער, זקלו. הנה עכשיו פוגשת באר שבע את אשקלון, שרק בשבוע שעבר ספגה חמישייה, ואתמול גם נחתה למקום הכי גרוע בליגה. אשקלון כבר הייתה עונה במקום השני, ואחרי 3 מחזורים הייתה רביעית, אבל חוסר ההצלחות בשבעת המחזורים הורידו אותה אל הקרקעית. כן, והיה לה גם במחזור 2 מלך שערים בליגה, את לינגנה, אבל זה היה זמני. השלושער שלו במחזור הפתיחה מול הפועל חיפה ב-3-2. אנחנו כבר דיברנו על מפגש פיקנטי בין אסי למאור. העונה כבר היה מאור מול אלמוג בוזגלו, אח הצעיר, וזה נגמר עם 3-0 למאור. בואו נראה מה יקרה כאן. היום זה קצת שונה, כי מאור היום בעמדת מגן שמאלי, שהוא לא משחק אותו הרבה, והוא צריך להתמודד על אותו קו. מאור על קו ימין לאסי, גם על קו ימין, אבל בצד שמאל. הנה מאור בוזגלו, עם כדור ראשון לסער, האיש החם של הפועל באר שבע בליגה, עם כיבושים בשני המחזורים האחרונים. טוב עודד, אני לפני שהמשחק הזה ייכנס, אני מוכרח לדבר איתך על עמדת השוער של הפועל באר שבע. אני מבין את הרוצציה, אני מבין את הרצון של ברק בחר לא להעמיס על שוער בין 36, כמעט בין 37, אבל אנחנו נמצאים פחות משבוע לפני המשחק מול אלבניה בחוץ, וגורש יהיה השוער של הנבחרת. האם זה העיתוי הנכון לתת לו את המנוחה? אני לא חושב שהמשחק היום יקבע אם גורש ישחק באלבניה. לא, לא יקבע, מבחינתו של גורש, עוד 90 דקות של משחק. רגע, בוא נהיה עם רדי, שמוצא את בוזגלו. ביטון בא כדי לתמוך מאחור, בוזגלו רואה אותו, אבל הוא מתחיל לחתוך אל המרכז. גור הולך לעבר השני בינתיים. בינתיים אף אחד עוד לא נכנס לרחבה של אשקלון. ביטון, אל רדי, שבועד לחוץ. כן, עוד. כן, אני, שוב אני אומר, אני לא חושב שזה יפגע בו בגורש לגבי המשחק באלבניה. סך הכל אני חושב שהביאו אותך עם הוא שיהיה שוער שני, אבל הוא יכול בשקט להיות שוער ראשון או שוער מצוין. הוא לא פחות טוב מגורש, ואני חושב שצריך לתת לו מדי פעם לשחק. ואם היום אתה מגיע למשחק מול אשקלון, שזה יחסית משחק שיכול לתת לגורש מנוחה ולתת לחיים עוד דקות של משחק, זה טוב לקבוצה, והקבוצה היא כרגע מעל הכל. וברק באחר מסתכל על הפועל באר שבע. עם הנבחרת? בעיה של אלישה. ככה זה בערך יוצא. בוזגלו. מה, יכול להיות שגם הוא קיבל הוראה מאלישה לתת לו לנוח, שהוא לא התקרר היום במשחק. אני יכול להתחייב שלא היה דבר כזה. לא, אני סתם שם. לא היה. בן ביטון. הוא דווקא לא הוזמן לנבחרת הבוקר. הוא יצא לחוץ. משהו אישי, גם אני יצא לי לשחק נגד גדי, ואנחנו רואים פה את אסי בוזגלו. האם יהיה דו שיח במשחק בין שני אחים? מה אתה אומר? אני אומר שיש הבדל בין תאומים לאחים. סך הכל זה לא נעים, אבל זה... זה כדורגל וזה ספורט, שתי מרצים לעצמי. אני יכול להגיד לך שאני כן דיברתי עם גדי במהלך המשחק. מה שלום אימא? מה שלום אבא? מה דיברנו על המשחק עצמו? הנה! האחים בוזגלו. ברור שהאשקלוני מבוגר ממאור. בינתיים אשקלון יוצאת להתקפה ראשונה.
מורחק על ידי ביטון. בינתיים שוב אשקלון, שני שחקנים שלה בתוך הרחבה מחכים להגבהת הכדור. האם אשקלון מתכננת משהו, אבל באר שבע יוצאת מזה. הפגישה הייתה של ברוך דגו. סון עם כדור החוץ. צדק אל ויטור. יגאל ויטור, ביטון. רדי. ויטור. צדק. עכשיו, עם ההיעדרות של גורש, צדק נשאר השחקן היחיד שנטל חלק בכל דקות המשחקים של הפועל באר שבע. העונה הזאת בליגה. מיגל ויטור, צמד שערים לרשת של מכבי פתח תקווה ב-5-0 הבלתי נשכח. ביטון. הכדור יש אליי נוגבה של פועל אשקלון. דלה אינוגבה בשקט בשקט כבר 10 שנים בכדורגל הישראלי. סך הכל תנועה טובה של בן סער, שנקו מצליח למנוע את הכדור ממנו, אבל אינוגבה חייב לדעת שהוא הולך לכדור, הוא צריך ללכת הרבה יותר עם כוח. כמו שהוא מגיע אליו, לא לאפשר לשחקן שנמצא לידו אפילו להגיע לכדור. הגיע לכאן בגיל 23, עשה את מרבית שנותיו בבני יהודה, כולל ירידה ועלייה. שוב באר שבע, עכשיו בוזגלו בתוך הרחבה מחכה לכדור הזה, גם סער, גם רדי. המחקה הייתה של קובי בן חמו, ועכשיו זה בידיים של אינוגבה. מיכאל אוחנה, אחרי הבוקר הקסום שהיה לו עם ההודעה על סימון הנבחרת. אני חושב שהוא עשה התקדמות יוצאת מן הכלל, הפך להיות שחקן מנהיג בבאר שבע עם המון המון כדורגל, המון חוכמה במשחק. אנחנו רואים גם עכשיו, כשהוא מקבל את הכדור הוא יוצא קדימה, הוא יוצא לכיוון השער. הוא שיחק העונה פעמיים נגד מכבי תל אביב ופעמיים נגד קריית שמונה. כשהיה באשדוד הפסיד את שני המשחקים האלה, כשהיה בבאר שבע ניצח את שני המשחקים האלה. בן 21, פוטנציאל ענק. רעיון נפלא להזמין אותו לסגל הנבחרת. אם הקמפיין הזה הוא קצת בעייתי בעקבות איטליה וספרד, אז יהיו עוד קמפיינים. עם הכדור של דאו הלך אל האגף, הפעיטה הזאת לא יכולה להכניע את גיא חיימוב, גם אם הוא קושרים לו את שתי הידיים. הפעיטה של מסיקה. תשמע, אבל זה ניסיון מעניין לאיים על השער. אני רואה שכשדאו מקבל את הכדור, יש קצת הצטרפות של שחקנים מהקו האחורי, מנסים לעזור לו, לא משאירים אותו לבד למעלה, ואני מקווה שזה ימשיך לאורך כל המשחק. הכדור של מליקסון מגיע לבוזגלו. מיצ'נקו. מחלץ טוב, עכשיו גם מחליף מסירות. מליקסון מלעתק, מפזז. הכדור יהיה של אשקלון.
חליפות, הגיע צוות השיפוט אחד, שעה וחצי לפני המשחק, ירד לחר הדשא, כאן זה לרדת, לא לעלות, בטדי עולים לחר הדשא, כאן יורדים, היא למעלה, ירד למטה אל הדשא, ותראו כאן את נגיעת היד של אוחנה. ממש לא, ממש לא, אני ממש לא רואה נגיעת יד, הוא עוצר את הכדור בבטן, גם... אבל הוא שרק על יד, נכון? נכון, הוא שרק על יד. גם הוא היה על הגב שלו, שמו לויץ, שקשר לראות. באר שבע שוב מתחילה התקפה מהאגף הימני, ביטון אל בוזגלו, משחק ממש ממש על הקו, רדי. מליקסון. כנפיים כאלה כמו בוזגלו ומליקסון אפשר לעוף לאן שרוצים. אבל רגע לפני אמרה יש כדור חופשי. אחרי העבירה על אוחנה. קובי בן חמו לא מבין בדיוק על מה ולמה שרק שמואלביץ'. בואו תראו בדיוק על מה ולמה. הנה בן חמו, הנה אוחנה. של חסימה, זה עבירה, ואנחנו רואים היום את קובי מחמו, עשו משחק בעמדת הבלם, ליד דיבצ'נקו, כשהגנה הוא זה שמשחק את הקשר האחורי, איך הוא הסתדר עם המהירות של החלק הקדמי של באר שבע, עכשיו ראינו שקצת קשה לו. בן חמו בן 27, וזו עונה ראשונה שלו בליגת העל, זה יפה מאוד. שהיה כבר בטבריה, בקרניאל צפת, בנוער של קריית שמונה, בבני לוד, עם אשקלון מליגה א' ללאומית, מהלאומית לליגת העל, ויש לו מקום והוא ספיק בכל שמונה המשחקים, כדור חופשי של מאור בוזגלו, של הפועל באר שבע, כל השחקנים בתוך הרחבה, יותר אשקלונים, ולכן הכדור הזה מורחק אל ביטון. עכשיו ביטון, עינוק בה יוצא, יהיה כדור קרן של באר שבע. של מאור בוזגלו, צדק נמצא שם, מיגל ויטור נמצא שם, וגם הינוגבה שמאגרף עד רדי. סיק הנגה אחרון בכדור, הכדור יהיה של באר שבע, רדי ממהר לביטון. ג'מאן בעמדת המגן השמאלי, רגע בוא נהיה עם אוחנה. ויטור, תורג'מאן אל ויטור, אל בן ביטון. עוד אתה יודע מה המשותף לבן ביטון ובן תורג'מאן? בן, לא? לא, לא, לא. יש נבדל. שניהם שיחקו באותה עונה בהפועל נצרת עילית מהליגה הלאומית. באותם תפקידים. אחד מגן ימני, אחד מגן שמאלי, כן. באותם תפקידים. דני גולן היה המאמן שלהם. זה אומר שאפשר להתקדם. סך הכל אנחנו רואים... יש כאן המון דוגמאות באשקלון. נכון. קודם כל אני לא בטוח שהיה נבדל, כי שם סתם בחלק האחורי קובי משם, אולי הכוון רואה את זה יותר טוב מאיתנו. נראה לנו די כמו בקו אחד עם בוזגלו. אבל שוב, כשאני חוזר לשני המגינים, אתה רואה שהדלתות פתוחות, שאתה עובד קשה ואתה מתקדם ואתה מגיע בסוף עם יכולות טובות לקבוצות גדולות, אתה יכול גם להשתלב ולהצליח שם. השחקן באשקלון, אבי מלכה, ששיחק באופקים ובנתיבות ובמכבי באר שבע, הוא היום בליגת העל. רדי, ביטון, מחפש את בוזגלו, לא מוצא אותו. מצא את בוזגלו, אבל אתה עשה. מצא את בוזגלו לא נכון. אה, איזה תמונה נהדרת. תשמע, זה... חכה, חכה, מה מחכה לך בבית. זה כל כך קשה שאחד משחק מול השני וצריך לעבור אותו והכל. מעניין כמה זמן יישאר בוזגלו מאור בצד הימני. פעם הוא אומר לו, עזוב אותך, אחי. זה אורגינל, אחי.
אוגו, ויטור, צדק. מיגל ויטור. רדי. הגלישה הייתה של דאו. רדי. אוגו. ובשעה הראשונה מאחורינו. שליטה של באר שבע, כדור בחלק המגרש של אשקלון, זה ברור. אבל אין לנו עוד בעיטות למסגרת של הפועל באר שבע, הזדמנויות של ממש, ממש לא. אוחנה משיג עוד כדור חופשי להפועל באר שבע. משיג השואל את שמואלביץ', מה קרה? אנחנו בהילוך חוזר, יכולים לראות מה בדיוק כאן קרה. כן, באשקלון צריכה להיזהר מהאזורים האלה, כשיש הרבה צפיפות ויש שחקנים של באר שבע, יש להם שחקנים שיודעים לבעוט במצבים כאלה, אז כמה שפחות עבירות באזור הזה, הרבה יותר טוב. את ריף מסיקה אתה מכיר מצוין, נכון? ריף ואת אבא שלו, השחקנים. חיים, חיים זה חיים, ברור. אבל רגע, בואו נהיה עם הביתה החופשית, שב רדי, אל הרחבה. ביטון. צדק, אוגו, ביטון, אוגו, בוזגלו, הפעם הוא משמאל, הפעם הוא בועט, מליקסון, בוזגלו, יש פנדל או אין פנדל? יש פנדל. טוב, תשמע, הרבה פעמים בוזגלו נופל ברחבה, סתם, הפעם יש כאן עבירה, והפעם ההחלטה היא נהדרת. אין לך ספק. קודם כל, תנועה גדולה של בוזגלו וכדור גדול של מליקסון, לינגנה לא מגיע, אבל למה התפיסה ביד, המסיים? הפנדל הוא על התפיסה ביד, כי מספיק שלינגנה היה עומד בינו לבין השאר, כבר בוזגלו לא מקבל את הכדור. התפיסה הזאת, המיותרת ביד, אתמול שני כדורי עונשין מ-11 מטרים לא נוצלו. עודל של ביתר ירושלים לא הצליח מול ינקו, ואחמד עבד לא הצליח מול זובס מבני יהודה, אחמד עבד מקריית שמונה. זה הפנדל השלישי שנפסק במחזור הזה, ובן סער עם הכדור. סער עם שלושה שערים בשני המשחקים האחרונים, שניים לקריית שמונה, אחד למכבי תל אביב. ארבעה שערים יש לו בסך הכל. הרביעי היה נגד רעננה. החמיץ אמנם פנדל ב-5-0 מול מכבי פתח תקווה, אבל עכשיו יש לו הזדמנות לתקן, ליפות, לשפר, לשדרג. הוא עושה את זה. לא, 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 לא. הוא עשה את זה, אבל שמואלביץ' מורה על בעיטה חוזרת. נאו, גו נכנס לפני הזמן, נעיר לו גו על זה, בוא נראה. למרות שהפנדל הוא לא חזק, הוא חלש ונוג ביכולה. סליחה, יש מאות מקרים כמו המקרה הזה, אני לא יודע, כשאני רואה דווקא בדיוק את המצלמה שלנו שיושבת על כף 16 מטרים, הכניסה של הוגו היא די מאוחרת, כבר הכדור לא נמצא ב... אני לא יודע, זה להיות אפיפיור, אני חושב, לא? תשמע, הוא נכנס ולא צריך להיכנס, הוא צריך לחכות שהוא יבעט. אני דווקא כן הולך עם השופט בעניין הזה. אתה יודע מה קורה עם הבוזגלוים? תסתכל איזה חיבוק יש שם. תסתכל איזה חיבוק. עכשיו, סער בועט לאותה פינה, דיוק מרבי, באר שבע עם 1-0. דקה 20. הפעם השער מקבל חותמת. הנה, יש כאלה שבועטים שני פנדלים בתוך פחות מדקה ומצליחים. אתמול היו שני פנדלים. בואו נחזור ונראה איזה בעיטה מדויקת. הפעם כולם מקפידים לא להיכנס. לא, רק נכנס. החוק מעניין של השופט. הפנדל עכשיו הוא הרבה יותר חזק, הרבה יותר עוצמתי. פנדל טוב, הוא רואה את עינוג בורח לצד אחד.
סער בועט לצד השני. אז בתוך הדקה, על סף סיום הדקה ה-19, אנחנו עם 1-0, שער חמישי לבן סער. זה שער רביעי בשלושה משחקים. איזה שלושה? עוד לא הסתיים השלישי, רק התחיל. בואו נראה עד כמה או לאיזה כיוון ישפיע השער הזה של אשקלון. לאשקלון. גלוון. גנה. אחורנית. שוב לגנה. אנחנו רוצים לרדת אל הדשא, לספסל של הפועל באר שבע. יאב לחמני, אנחנו איתך. כן, מוטי, לא מעט פנדלים החמיץ העונה הפועל באר שבע. אחד מהם אפילו עלה לה בניצחון, מה שהיה מול סלטיק במפגש מולה, עם אותה החמצת פנדל של רדי. בסופו של דבר, מה שקרה, ברק בחר החליט, כאשר בן סער נמצא על הדשא, בן סער הוא יהיה בו את הפנדלים של הפועל באר שבע. זה גם מונע כל מיני ויכוחים בין כמה וכמה שחקנים בקבוצה על קר הדשא. אהה. זה היה השער ה-30 של בן סער בכדורגל הישראלי. בן! אצלי חלוצים, תפתח מהר, חוצים, תפתח מהר. ניסיון של ויטור, הכדור מגיע לדגו. דאו, דגו. סיקה אל דגו, דגו פנימה, והכדור הזה יוצא לחוץ. אם ידעתם שהאיש הזה, גבר הזה, ברוך דגו, יש לו את מספר ההופעות הגדול ביותר מבין כל שחקני ליגת העל העונה? 380 משחקים. נכון שהוא לא שיחק בליגת העל כבר 4.5 שנים מאז שהיה ברמת השרון, שיחק עם אשקלון, ירד איתם ליגות, עלה איתם ליגות. ערב הזה בנתניה, מכבי תל אביב מול מכבי פתח תקווה, השנייה מול השלישית. באר שבע בטח סקרנית לדעת איך הסתיים המשחק הזה. בינתיים מי ביתרון? ביטון עכשיו רואה את בוזגלו, אבל לא מייעד לו את הכדור. רז מאיר אחורנית. בן חמו. יש נגיעת יד. שמואלביץ' שורק, הכדור יהיה של אשקלון. סער מדדה על רגלו, הוא לא כל כך מהר יוותר על המשחק הזה, אבל בהצצה אל רשימת המחליפים, האופציות שיש לברק בחר הם כמובן מוחמד גדיר, לוסיו. כן, הווקאמה, שאם לדעתי הווקאמה, אם הוא בריא, הוא יקבל דקות משחק היום, בשביל להחזיר אותו לאט לאט בעניינים. הנה הווקאמה. הוא סמן ימני, הוא סמן שמאלי, כאן על ספסל המחליפים. ליאב לחמני, לא בתור רופא, אבל עד כמה שאתה יודע, הוא בריא כדי לשחק, וואקמה? כן, הוא נשאר בארץ, לא נסע עם הקבוצה לפרק כדי לקבל טיפולים. אתמול עשה אימון מלא יחד עם הקבוצה, אבל בגלל שמדובר בפציעה בשריר הערך האחורי, ברק בחר אומר, נכניס אותו בהדרגה, לא רוצה לתת לו ישר לפתוח בהרכב. הוא יקבל היום דקות כך על פי התכנון, ויחזור לפעילות מלאה אחרי פגרת הנבחרות. חן חן, אנחנו עם כדור חופשי של הפועל באר שבע. אתה ראית את הטאקל הזה? אחי, מה, אני אראה בהילוך, זה רעסי. אתה רוצה לראות עוד פה את הטאקל? לא, אם הוא הולך... לא,
לא בגלל הכניסה, האחים. חכה, חכה, מה יהיה לך בבית, חכה. לא, הוא רצה ללכת לבדוק, אבל נחזיק את עצמך, תעשי. מליקסון. אוחנה. ויטור. תורג'מן. רדי. תורג'מן. רדי. תורג'מן על צדק. עונה שנייה של תורג'מן בפועל באר שבע. שנים היה בנצרות דלית, קצת בהפועל פתח תקווה בליגת העל, קצת באקו. בגיל 28, משחק חמישי שלו העונה בהפועל באר שבע. ויטור! הוגו! ויטור! מהרן רדי, אל שיר צדק, מיגל ויטור, רואה את ביטון, אבל הכדור הולך לבוזגלו, אוחנה. עודד, אני לא טועה שרק כדור אחד ניווט למסגרת השער של... בעצם שני כדורים, כי הוא בעד שני פנדלים, אבל כדור אחד ניווט למסגרת השער של... איינוגבה ונכנס פנימה. כן, כי תראה, מה שקורה, באר שבע מניעה את הכדור, היא מובילה 1-0, היא לא ממהרת, היא מניעה את הכדור בעיקר בחלק האחורי, במטרה שאשקלון תצא קדימה וקצת תדלל את החלק האחורי. אשקלון לא עושה את זה, ואנחנו רואים את באר שבע, ממשיכה להניע את הכדור במרכז המגרש, לא רואים תנועה קדימה של שחקנים. אבל מצד שני, אשקלון בכלל לא מתקרבת לשער של חיימוב, או לא נשכח שהיא מפגרת 1-0. תראה, באר שבע מניעה את הכדור, אשקלון לא מפעילה לחץ, היא לא מספיק אגרסיבית, היא רכה מדי. קבוצה איכותית כמו באר שבע יכולה להחזיק את הכדור הרבה הרבה זמן. הוגו. בעונה הראשונה שלו הוא כבש 4 שערים לבאר שבע, בעונה השנייה 4 שערים לבאר שבע, עכשיו הוא מחכה לראשון. גם בבאר שבע מחכים. מליקסון. תורג'מן עם כדור החוץ. רדי. מליקסון. רדי. מליקסון. ויטור. צדק. זגלו, דגו, מאוד חלשה אשקלון, בעיקר בתנועה של השחקנים, ביצירה המהירה, בתיאום ביניהם. כשהכדור עובר אליי, לא מחזיקה כמעט הכדור, הכדור חוזר מהר לבאר שבע. סיקה מאבד. דווקא באר שבע, המשחק הזה בא לה בזמן, אתה רואה, אחרי הלחץ במשחקים באירופה, בליגה, מקבל את הקבוצה השבועה לשחק בשיט, וגם כשמשחקת קודם, משחקת לא טוב באר שבע היום, לא לוחצת מספיק, היא לא אגרסיבית. אז סוג כזה של משחק זה גם מצד אחד מנוחה, וגם מצד אחד ניצחון, זה מה שבבחרת עושה טוב. יכול להיות לתת לשחקנים לנוח בהמשך. חנה, סער, ונבדל. למרות מה שאמרתי, מוטי, שבאר שבע באמת היום לא טובה, וזה, את הגולים שלה היא תיתן. לכן היה נבדל, בואו נבדל. בואו נראה תנועה יפה, מסירת עומק יפה של חנה, אבל סער, בן סער היה בן נבדל. וצריך לשים לב לזה, מי שתמיד משחק בחלק הקדמי, צריך לפעמים להעיף מבט ימינה ושמאלה, לראות איפה הם עומדים הבלמים, בשביל לא להיכנס פנימה.
חצי שעה של כדורגל, 1-0 להפועל באר שבע. אוגו, ויטור, בן ביטון, כמעט דגו גונב לו את הכדור. בשעה שיש שחקנים מהפועל באר שבע שמעולם לא שיחקו נגד אשקלון בליגה, לבן ביטון יש הרבה הופעות נגד אשקלון. כשהיה בנס ציונה בליגה הלאומית, כשהיה בנצרת אלית בליגה הלאומית. רדי. אל ביטון. מאור בוזגלו. ג'ון אוגו, מאור בוזגלו. ביטון. בוזגלו אל אוגו. בן תורג'מן. הדאבל פס הזה לא כל כך מוצלח. תורג'מן בכל זאת מנסה לייצר ממנו משהו. אולי עכשיו, אם בוזגלו יבט. והביתה הזאת מוצאת את העינוק בה דרוך, מוכן, ערני, ועודף את זה לקרן. שפו ענק לדלה העינוק בה. כן, השפו לדלה העינוק בה, באר שבע עם הרבה שחקנים, עם הרבה איכות בחלק הקדמי, ביתה עוצמתית של מליקסון. אתה רואה, באר שבע גם בהילוך איתי, יש לי שחקנים כל כך טכניים, של המצבים הם יגיעו, וגם גולים אני מאמין שהם יפקיעו. הייתה הייתה של מאור מליקסון, כדור הקרן של בוזגלו, ביטון. בכל פעם ששחקני הפועל באר שבע ושני הבלמים של הצדק ובתור עושים את הדרך לעבר השער של אשקלון, ביטון הופך להיות בלם. מסיקה. חילוב הפועל אשקלון, לירון שרון, אנחנו כן, נכנס כרגע ירדן אבו חצרה במקומו של במקומו של רז מאיר. יובל נעים לא מרוצה מהנעת הכדור של רז מאיר, והוא כעת הנחה את ירדן אבו חצרה, שגדל במחלקת הנוער של הפועל באר שבע כאמור, והודיע שאם הוא יכבוש הערב הוא לא יחגוג. לפעמים חלומות מתגשמים. קודם כל, אני מאחל לו שיהיה קרוב לשער של חיימו, שיתקרב, כי רז מאיר, מתחילת המשחק, אני לא ראיתי אותו פעם אחת, נכנס ל-16 מטר, יותר עשה תפקידי הגנה. נראה מה ירדן אבו חצרה יעשה. רז מאיר גם גדל בקבוצת הילדים, נערים, נוער של הפועל ראשון לציון, לפני שעבר לנוער של מכבי חיפה. ממנה הושאל לבני יהודה, ממנה הושאל גם לפועל אשקלון. בסוף החודש יהיה רק בין 20, זה כל עתידו לפניו. מוזג לו עם כדור נהדר לסער, סער רואה את העינות בה, נותן עצמו מקדמה גדולה, והעינות בה יוצא וקולט. כדור גדול של בוזגלו לבן סער. לבן סער צריך לעצור, להרים את הראש ולבעוט. ההתקדמות, המחשבה, לעבור שחקן, כשאתה נמצא כל כך קרוב לשער. אין, הוא מבין שהוא עשה טעות. אבל ביום כזה שהכל הולך בקלות, עוד יגיעו המצבים. אתה יודע, המאמן הראשון שנתן לרז מאיר הזדמנות לשחק בבוגרים היה אריק בנאדו במכבי חיפה. זה היה נגד הפועל באר שבע, מול ברדה, בוזי, פלט, בן ביטון. והיום הוא לא מסתדר, ואחרי 32-33 דקות הוא משלם את מחיר אי ההצלחה ויוצא. ירדן אבו חצרה נכנס במקומו. ואנחנו עם כדור חופשי של אשקלון. דגו. סניר משען אליי נוגבה.
חיימוב. בעיטה הזאת של ירדן אבו חצרה גבוה, לא מדויקת. הכדור של גיא חיימוב. צופים כאן ביצדון סלע באשקלון. אז המחאה של הפועל באר שבע על מחירי הכרטיסים, 93 או 92 שקלים לכרטיס, לא הייתה מספיק רצינית. בן ביטון אל מהרן רדי, רדי לצדק, צדק רואה את תורג'מן, אבל גם את אוגו, הכדור הולך לאוגו. סער. אוחנה. מליקסון. אוחנה. מליקסון. כאילו אין הגנה לאשקלון. כן, זה שעשועי הפועל באר שבע. ההגנה של אשקלון לא לוחצת, נותנת להם להניע את הכדור, הם בכיף משחקים. קצת כמו מין משחק כזה, משחק אימון, אין לחץ על שחקני הפועל באר שבע, מצד שני גם הם לא מפעילים לחץ על שחקני אשקלון. בינתיים אשקלון כבר עברה את 10 השעות ללא שער זכות. או שזה כבוד גדול, אבל מישהו צריך להעיר את החלק הקדמי שפתח את העונה הזאת עם 3 שערים לרשת של הפועל חיפה. אבל גם לינגנה כבר לא משחק בקו הקדמי, הוא יותר נמצא בחלק המגרש של אשקלון מאשר בחלק הקדמי, מאשר באזורים של הפועל באר שבע. מאור בוזגלו. אסי מולו, אסי עכשיו במאבק יחד עם ביטון, הכדור יהיה של באר שבע. גם שחקן שהיה בליגות הנמוכות, אדם משם, כפר קאסם. ביטון, יש שריקה ויש כדור חופשי מאזור שמאור בוזגלו מאוד מאוד אוהב. תשאלו בסנסירו, תשאלו את מכבי תל אביב. כן, וכל הפעולה זה פעולה יפה, השילוב של ביטון עם בוזגלו, עם הכניסה של ביטון קדימה לכיוון השער, שמאיימת על השער שנענוג בה פה. לינגנה נותן לו מאחור קטנה. נכון, השאלה באזור מאוד מאוד מסוכן. אל תגידו בגת ואל תבשרו בחוצות אשקלון. האזורים האלה, הזווית הזאת, גם מול חומה, הם לחם וחמאה של מאור בוזגלו. חמישה שחקנים בכחול, עכשיו 6, כמעט 7, ו-11 שחקנים מול בוזגלו, מול הכדור. מולביץ' יעשה שם סדר. כמה יש פה? 5, 7, 8, 10. פדרו גלוון מצד אחד, אוחנה מצד שני. בוזגלו יודע בדיוק מה הוא רוצה. 40 דקות של משחק, בוזגלו בועט, הקורה, הוא פנימה, וזה
2-0. אז לא מוזג לו, אבל יש מי שלוקח את הריבאון, וקוראים לו בן סער, והוא כובש את השני, ובן סער קובע 2-0 לזכותה של הפועל באר שבע. כן, אז בעיטה גדולה של בוזגלו, שאומנם פוגעת בקורה, אבל ההשתלבות, אתה יודע, אם אנחנו נראה את התמונה, נראה לא שחקן אחד של באר שבע, אני חושב שנראה 5 אדומים רצים לכדור החוזר, נדמה לי שלא היה שם אף שחקן אחד של הפועל אשקלון. הבעיטה היא בעיטה נפלאה. בעיטה לכדור, הבעיטה פוגע בקורה, תסתכל, 3-4 שחקנים של באר שבע רצים לכדור, כשאף שחקן אחד של אשקלון בקושי הולך לכדור חוזר. רגע עודד, אני אבקש את הזווית, לא את הזווית הזאת, כדי לראות אם אכן בן סער אולי היה בנבדל, כי 3 שחקנים יצאו, 2 לא נגעו בכדור, אז אין עניין איתם. אבל בוא נראה כאן מה קורה עם בן סער. הוא האחרון מהשלושה האלה. נראה שנייה, קשה. עדיין? תראה, לדעתי, בן סער כן בנבדל. כי בביתה עצמה אנחנו בקושי רואים אותו, כי שחקן של באר שבע מסתיר, נראה לי איזה שומד לפעלה מסתיר, אבל הוא עדיין, שחקן של אשקלון, אבל הוא עדיין בשלישיית שחקני הפועל באר שבע שנמצאים אחרי החומה, ברגע הביתה בן סער היה באופסייד. עודד, אבל אתה יודע, רגע בוא נהיה עם רדי. עודד, אבל אתה יודע שאנחנו היינו צריכים... אנחנו, בואו רגע נזכיר את השחקן המצטיין בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד, אתם בוחרים, יש לנו גם פרסים, מיד נדבר. אביסרור על המים, חוויית מגורים ליד האגם באשקלון, עוד סיפור הצלחה. נכנסים עם תאונה, יוצאים עם חיוך, פארק הרכב גבי. יפנית אנחנו לא מבינים, טויוטה כן, יוד מהם האתגר, סוכנות משנה טויוטה בבאר שבע. תשמע עודד, אנחנו היינו צריכים 3 הילוכים חוזרים כדי לראות אם היה נפתל, ואחרי 3 הילוכים חוזרים אתה אומר, בקושי אפשר היה לראות את זה. הבקושי הזה ב3 הילוכים חוזרים, אני ככה אומר, אני הולך עם השופט. כי באמת היה לו קשה, גם הכוון היה הוא בזווית של הכוון. מי שצריך לראות את זה, זה הכוון. ואם הכוון רואה את שלישיית השחקנים של באר שבע עומדים אחרי הקו ברגע הבית, אז שזה הוא עוזר שופט, הוא צריך לראות את זה. אנחנו מלמעלה, אתה יודע מה, אני חושב שגם לנו מלמעלה קשה יותר לראות את זה, הוא בקו אחד. כך או אחרת, איתן שמואלביץ' אישר, באר שבע עם 2-0, והנה, יש לנו במחזור הזה 2-0. מי אמר שזה מחזור רק של 1-0? מי אמר? זה לא נגמר, לדעתי, 2-0 זה לא נגמר. בטח לא נגמר. ברוך דגו, פדרו גלוון. עכשיו, גם... גלוון וגם דגו בתוך הרחבה מחכים לכדור הזה. לא בדקתי עודד, אבל יש לי הרגשה ש בממוצע למספרה דקות ששחקן כדורגל שיחק העונה בליגה, אז בן סער הוא מלך השערים. אני לא... יש מצב, בדקתי, אז סביר להניח שכן. בן לא שיחק הרבה, ובדקות שהוא נכנס הוא הפקיע גולים. יש משחק אחד שהוא בכלל לא שיחק. מליקסון עם כדור נהדר לרדי, רדי מפציץ! ונזלם אצל אנדרי מינצ'טקו. תורג'מן מחלה את זה, הוא כדור חוץ של אשקלון. 44 דקות, 2-0 להפועל באר שבע, 2-0 בן סער. פעם מחוץ לרחבת 5 מטרים, על נקודת הפנדל בדיוק, ופעם מתוך רחבת 5 מטרים. אם מישהו מחפש ריבאונדר טוב, סער הוא האיש. מיגל, תורג'מן, צדק, לוסיו, לא,
זה אוגו כמובן שעומד היום בעמדת בלם. עכשיו ויטור חוזר אל העמדה שלו ואוגו מצטרף אל חוליית הקישור. בוזגלו אל רדי, סער שוב מחכה לכדור הזה, רוצה את השלישי, פוגע בחוץ. עודד, ספר לי מה שאני לא יודע, איך זה כשיש לך כבר שני שערים, עד כמה אתה מתחיל לחלום על השלושער? תשמע, השחקן הרעב כל הזמן רוצה להפקיע גול, עם איזה כיף, אתה יודע איזה כיף היה להיכנס אפילו לכזה משחק, אתה נכנס למשחק ב-2-0, שההגנה לא לוחצת ולא מפריעה לך, ומקבל את הכדור בין סער, גם שרדי מרים את הכדור, אין עליו לחץ, אין יותר כיף מזה. אני מצטער, אבל לא קיבלתי אישור שתוכל לרעת. חצי מתוספת הזמן עברה, הפועל באר שבע תרד לחדר ההלבשה, או בעצם כבר אמרנו תעלה לחדר ההלבשה מקר הדשא הזה עם יתרון מבטיח, יתרון מספיק, נכדי אולי להמשיך את הרוטציה שעליה מדבר ברק בחר. הסתיימה התוספת, המשרוקית של שמואלביץ' בפה, השריקה, ואנחנו סגרנו 46 דקות של משחק, כשהאיש הזה כובש פעמיים בדקה 19 מהנקודה הלבנה, בדקה 40 אחרי שהכדור נעדף לו מהקורה. באר שבע עם 2-0, זוהי התוצאה הגבוהה ביותר שהושגה במחזור הזה, ובאר שבע כבר ניצחה עונה פעמיים 2-0. האם היא הולכת על השלישי? לפי עודד מכנס זה יהיה הרבה יותר. אמרנו שאחרי הפגרה יובל נעים יהיה לו שבועיים להכין למשחק שאחרי הפגרה, וגם אז מחכה לו עוד משחק מול קבוצת צמרת, מכבי פתח תקווה בחוץ, זה בטח לא יהיה פשוט. לעומת זאת הפועל באר שבע חוזרת לטוטו טרנר למשחק ביתי מול הפועל חיפה. מחצית שנייה, מחזור צ'י, הפועל אשקלון מול הפועל באר שבע. של קובי בן חמו חזק ולא מגיע לאיש הנכון, ויטור מיגל משתלט עליו, ביטון מוזג לו, אוחנה אל אוגו, רדי, ושיקה ששמואלביץ' ששחקן פצוע של אשקלון, פדרו גלבן, פדרו גלבן. שמונים ושלושה שערים בליגת העל. לא נעים. זה באזור שלא צריך להיות כדורגלן עבר בשביל לדעת שזה מאוד מאוד כואב. אתה יודע, מכות בברך אני מתייעץ איתך, מכות בקרסול אני מתייעץ איתך, מכות כאלה גם בשכונה היינו מקבלים, וזה כואב. זה כואב. גלוון מתושש, באר שבע מחדשת את המשחק עם שיר צדק, עם ויטור, ביטון. עשרים שערי זכות יש כבר להפועל באר שבע בשמונה משחקים וחצי. אוחנה. יש מלך שערים חדש להפועל באר שבע וקוראים לו בן סער. תקף את טוני וואקמה. 31 שערי ליגה. את רוב הקריירה שלו הוא לא עשה כאן בארץ. לכן אם המספר הזה נראה לכם מספר נמוך, אז רק משום שהוא היה בעולם, בספרד, בגרמניה. אני חושב שהוא היה באחר בקבוצות יותר מאשר כל שחקן ישראלי אחר, אם אני לא טועה. אבל יש, אני מניח שברק בכר עושה לפחות שניים שלושה שינויים, יכול להיות שנראה את וואקמה עוד מספיק וואקמה משחק היום, ואולי אפילו עובר אותו. אני
בינתיים אשקלון מנסה לייצר משהו, אבל הכדור של גלבן הולך לאוהדים של הפועל באר שבע. תשמע, לסער יש 65 משחקים בליגת העל, יש 31 שערים. זה, אתה מכיר את הממוצעים האלה, זה בא, כמעט שער בכל שני משחקים, זה יופי של ממוצע. זה בממוצעים הגבוהים, כן. גם לאלון מזרחי יש ממוצע מאוד דומה, ממוצע יפה מאוד. הייתה לעונה בהפועל תל אביב עם תפוקה נהדרת, גם בבאר שבע הוא עושה חג. גדיר מתחמם, לוסיו מתחמם. תראה מה זה, אתה מוביל 2-0 ושלושה חלוצים מתחממים. ואולי זה השלישי, כיסר מקבל, אבל הכדור הזה מוח. באיזה שלושה, אתה יודע, אני מסתכל טוב. גם לוסיו, גם וקמה, גם גדיר. אתה יודע למה הוא מכניס את השלושה חלוצים? כי ההגנה היום לא הייתה צריכה לעבוד קשה, לא התאמצה יותר מדי, אז חלוצים הם עושים תנועה, הם צריכים לנוח, לא? מישהו צריך לנוח, לא? מהרן רדי. סער שוב מחכה לכדור בתוך הרחבה, אבל הוא לא מגיע אליו. אוגו. בראבו ג'ון, בראבו, בוא. צדק אל תורג'מן. סער, תורג'מן. מסיקה. סער. ירדן אבו חצרה. נשען. מסיקה. לינגנה, דגו. מיצ'נקו. בוזגלו. זה אסי בוזגלו. אל דגו. בוזגלו. רדי. דגו. ביטון. סניר מישן. החליף מסירות עם מסיקה. הכדור יהיה של הפועל באר שבע. מי שאני אהיה ביום ראשון בשבוע הבא בין 28, הגיע לאשקלון מביתר ירושלים, שיחק של שלושה משחקים בלבד. הוא בטח תכנן היום לפגוש את דודו גורש, שאיתו שיחק בהפועל אקו, בין קורות השער של באר שבע, אבל גורש על הספסל. הדור הזה של אשקלון. עינוק בה. דהום הנגיחה, צדק, ויטור, תורג'מה. אבו חצרה עם אסיסט נהדר, וחיימוב מציל את באר שבע מספיגה, או אם תרצו מונע מאשקלון שער אחרי כל כך הרבה זמן. הזדמנות אדירה, אדירה להפועל אשקלון לכבוש. רק שלוש פעמים נכנעה העונה הפועל באר שבע, כמעט בפעם הרביעית. נחזור ונראה את זה שוב. הזדמנות גדולה. אבו חצרה.
שכן היה נבדל, בוא אנחנו נראה את זה שוב. תראה איפה הוא נמצא דאו. כל ההגנה שתראה, שים לב, זה מטר של נבדל. אין אף שחקן, אין שום שחקן הגנה. אולי ויתור, אנחנו תכף נמצא את זה. לא, זה לא ויתור, זה בן ויתור שנמצא על אותו קו, זה נבדל, ברור היה. אנחנו נראה משהו את המצלמת קווים. קודם כל, גול יפה של... של דאו, שלא מתרגש, כמו שראינו את גלוון קודם, מרים את הראש, סט השתיים אחד. יודע מה, זה אולי בגלל שדיברנו בתחילת המשחק, שאמרת לך שאשקלון תיתן גול היום, אז הכוון הולך איתנו, נתן לנו את זה. אמרתי לך שעם הגול הזה גם נעבור את מכסת השערים של היום, אז נעבור. אני שומע צליל של נבדל עדיין. לא, שאתה אומר שהיה נבדל. נבדל ברור אפילו, הייתי אומר. אפילו לא ספק. מליקסון רוצה... תמולת תגמול מהעבר השני. תשמע, אתה אומר שהוא עשה את זה מבלי להתרגש כשהוא חודר לרחבה. אני רוצה לחזק את הדברים בכך שמדובר בילד בן 20, חוף השנת, שבעצם זה המשחק השני שלו באשקלון. הוא שחק את 90 הדקות ב-5-0 מול מכבי חיפה, והיום הוא שחק בפעם השנייה בלבד. כן, אבל תבין שכשאתה משחק, אני משליחה את זה. רגע, תראה! לפחות אולי זה יהיה קצת את פרי שבע, קצת יעיר אותה מהמשחק הרדום שלהם. אבל א', אני חייב לראות שוב את הגול, נראה לי שהיה נבדל, וב', קשה לסרק בקבוצה כמו אשקלון, שהיא לא מגיעה להרבה מצבים, וכשאתה מגיע למצבים, ואולי הוא נגע מעט בכדור, ליישם את זה גם לשער, זה יפה מאוד. תעמדו מסודר! רסין הדאו עם שער מצמק. אנחנו עם 2-1. 2-1, הנה עוד קודם כל, סיפקנו את תפוקת השערים של כל המשחקים מאתמול במשחק אחד. אנחנו נעבור את זה גם. נעבור את זה. אני אוהב את האופטימיות הזאת. איסו לינגנה ומערן רדי, ולינגנה רואה את הצהוב. גם הוא מחוף השנהב, עונה שלישית שלו בארץ, כשנתיים בהפועל רמת גן בליגה הלאומית, חצי עונה בהפועל תל אביב, חצי עונה במכבי נתניה, ירד את הליגה. והמון עידוד שואב את הפועל אשקלון מהשער של מי שעם הכדור עכשיו דאו. מה הוא עושה? הילד בן 20 הזה, מה הוא עושה? נדמה לי שהוא הכי צעיר על כר הדשא ולא ממש מתרגש מהאדומים שמשחקים בליגה האירופית, אלופי ישראל, מערן רדי. עשה פעולה מאוד מאוד יפה, אבל הוא יודע לסלם על הפעולה של ילד. הוא לא יכול לעבור את כל שחקני באר שבע, הוא צריך גם לדעת מתי שחרר את הכדור. הוא ילד! זה יפה לעין, אבל זה לא יעיל, מוטי, זה לא יעיל. מליקסון! עדיין מליקסון! תורג'מן. אני מאוד אשמח להגיד לך שאשקלון הסתבכו אחרי שהפקיעו את הגול, אני מקווה. יעלה להם ביוקר? אני מאוד מקווה. מה זה הסתבכו? זה כדורגל, זה בסדר גמור, אבל זה יעיר קצת את באר שבע. אוה, תראה מה זה. אין עבירה, מיגל ויטור עם כדור לעברו של מליקסון. מליקסון מסוכן בטווחים האלה. גם עם המהירות שלו, גם עם ראיית המשחק. זה הולך לבוזגלו. מוזק לא משאיר את זה לתורג'מן, תורג'מן לאוגו, אוגו לפיתון, הנעת כדור של הפועל באר שבע, עכשיו מחפשים את האיש הפנוי, קוראים לו סער, מחזיר לפיתון. הכדור של אשקלון, כדור הקרן של הפועל באר שבע. פעם שלישית שמאור מוזק לו אל נקודת הקרן. המגינים של הפועל באר שבע נשארים מאחור כשני בלמים, אחד בן ביטון, השני בן תורג'מן, כל היתר
מתכננים את השלישי של באר שבע, אבל בוזגלו לא הולך על קרן קצרה. עכשיו ביטון, ועכשיו זה יוגבה אל הרחבה. ויטור. אז תסתדר בהגנה! קיבלתם את יובל נעים אצלכם בסלון בבית. ויטור. אל חיימוב. זגלו, הוגו, רדי, אליקסון מהיר, לא עד כדי כך. טוב, אנחנו על הדקה ה-60, אני חושב שהגיע הזמן לחילופים בבאר שבע קצת. הנה, תומר סוויסה עומד להיכנס. תומר סוויסה זה חלוץ. כן. גלוון יוצא, אתה חושב? אני חושב שגלוון יוצא. למרות שגלוון הוא איש של מספרים, ובדרך כלל שחקן מהסוג הזה מה שיהיה, נראה, אולי הוא יוצא שחקן אחר, שחקן מרכז מדרש. אוחנה! בוזגלו! מליקסון! חימוץ מהקו! מסיקה! איזה התקפה יפה של באר שבע. הוגו! הוגו בועט, הפעם הכדור פוגע בסער, היה גם נבדל. הכדור הזה של הפועל אשקלון. אתה יודע כמה שוקל בן סער? כן, בואו נראה את הפעולה יפה, תראה איזה דאבל פס, איזה כדור גדול, איזה כדור גדול של אוחנה, ואיזה תנועה נפלאה, ואיזה טאץ', מי זה פה עם שמאל, מליקסון עשה סופה, 3-1. פדרו גלוון מסיים את חלקו, סוויסה שבחודש הבא יהיה בן 28, נכנס לשחק, בכל המשחקים העונה של הפועל אשקלון הוא שיחק, קבע שער אחד באחת-אחת מול הפועל כפר סבא במחזור השני, אבל מאז... מאז הכל הלך לא טוב עם הפועל אשקלון, אולי יש בכוחו להוסיף מחץ למשחק המתעורר של הפועל אשקלון. כן, אז קודם כל אני חושב שזה חילוף מעניין, גם חילוף טוב של יובל נעים. הוא רוצה לחזור למשחק, הוא רוצה עוד גול, והוא... לינגנה מוצא את דגו. רדי נשאר עם הכדור הזה, בלי לבצע עבירה. ואם אני ממשיך את מה שאמרתי, ואז הוא מכניס עוד שחקן למה יהיה בחלק הגיד מתומר סוויסה, זה יכול לעלות לו במשחק עצמו בעוד גולים, כי באר שבע תשלח הרבה שחקנים, והיא תנצל את הדליגות בהגנה. והנה, השלישי, ובאר שבע עם 3-0. מיכאל אוחנה כובש את השני שלו במדים האדומים של הפועל באר שבע. אנחנו עם 3-1. השער הראשון של אוחנה מול מכבי פתח תקווה היה לתפארת הדרום והנגב. גם השער השני הוא נעשה בסוג של אינטליגנציה כזאת. כן, אבל אני אגיד ככה, שאני לא... זה מיכאל אוחנה. אני לא מכיר הרבה את משחק הראש של מיכאל אוחנה. ראיתי אותו לא הרבה משחקים, אבל לא ראיתי שיש לו משחק ראש יוצא מן הכלל. כאן הוא מגיע לכדור, אולי הגול הראשון שלו, העונה, או בכלל בראש. אבל כן, יציאה גרועה מאוד של הנוגבה, הוא לא היה צריך לצאת לכדור. לא יוצאים לכדור, אם אתה יודע שאתה לא מגיע לכדור, אז אין מה לצאת בכלל לכדור. הנוגבה יוצא לבלקון, זה נכון, אבל גם קובי בן חמו לא יכול לתת. לאוחנה להגיע לכדור הזה. כן, אבל תראה מה קרה. ברגע שאשקלון עשתה שינוי והתחילה לשלוח הרבה שחקנים קדימה, הנה אנשה במתפרצות של באר שבע, ובאר שבע יצאה מאוד מאוד קטלנית בחלק הקדמי. יש לה שחקנים מהירים, חכמים, מדויקים. ראינו את זה עכשיו. המוזמן הטרי של הנבחרת הלאומית, מיכאל אוחנה עם שער. שקובע 3-1, כן עודד? שברנו את מחלף השערים של המחזור, ביקשת, נכון? וואלה, כן, נכון. תשמע, עם חלוץ כמוך לידי, לא נכבוש כמות כזאת של שערים. נכון שבמשחק הזה היה כיף לרדת לשחק. כן? איזה כיף לשחק במשחק הזה. אבל לא תצליח. דרך אגב, אני יכול להגיד לך, פגשתי במחצית את רדי ואמרתי, נו, איך כיף לשחק היום במשחק? הוא אמר לי, חוויה. 64 דקות של משחק, אנחנו עם 3-1 לבאר שבע. כן,
אוגו. רדי. תורג'מן. צדק. ויטור. מליקסון. עשה מעבר לאגף הימני, אוחנה. תשמע, התחלתי לשאול אותך קודם כמה שוקל לדעתך בן סער. אתה יודע כמה? אני מעריך שבין 85 קילו ל-90 קילו. אז תשמע טוב, תשמע טוב עוד. הוא שוקל 7,200 קילו. בוזגלו שוקל 7,200 קילו. אתה יודע מאיפה אני לוקח את הנתונים האלה? לא, מה? מהאתר של ההתאחדות לכדורגל. אוקיי. ככה כתוב שם. זה היה צריך להיות 7 קילו ו-200 שהם נולדו. לא היום. 7,200 קילו, זה מה שכתוב באתר של ההתאחדות. וזה כבר הרבה זמן רץ ככה. עוד הצצתי עכשיו לראות שאכן אין שינוי, כן. יש שם גם גילי ורמוט, כמה שהוא שוקל, לכן הוא כבד כל כך. אשקלון בהתקפיים, סניר מישן. תורג'מן. ליאב נחמני, אנחנו עם חינוך בבאר שבע. מיכאל אוחנה יצא, יכנס במקומו טוני וואקמה שחוזר מפציעה. זה אמור היה להיות מאור מליקסון, ומליקסון ביום שלישי אמור לעבור ניתוח בשרירי הבטן. הייתה כוונה לא לתת לו לשחק 90 דקות, הוא עוד יכול לצאת, אבל מליקסון יעבור את הניתוח הזה, הוא יושבת לתקופה של בין חודש וחצי לחודשיים, כך על פי הערכת הצוות הרפואי של הפועל באר שבע. טוב, זה משחק שמחזיר לאט לאט העניינים את אוקאמה, שיחזור קצת העניינים של חצי שעה, 25 דקות אפילו, להיכנס. כשהמשחק לא בקצב רצחני, ואתה רואה, ואין לך באומס, הוא יכול לחלק לעצמו את הכוחות, למרות שהוא נכנס רק עכשיו, הוא יכול לרוץ הרבה, אבל מניסיון שלו הוא יודע להיכנס לאט לאט למשחק. תראה, יש כאן חילוף בפועל אשקלון שגם יצליח, חילוף פנימי, אבל בוא נהיה עם לירון שרון קודם. אז אחרי שהכניס את סוויצה, כיוון שרצה יותר מהירות בחלק הקדמי, נעים מכניס כרגע את רודי חדד במקומו של מישצ'נקו, ומה שיקרה לינגניה יוסט לעמדת הבלם, ואבו חצרה יוסט לאמצע. תודה לירון, מישצ'נקו שסובב קרסול באימון, לא יכול להמשיך, רודי חדד, הצרפתי, כמו שגינו אותו כששחק במכבי תל אביב, נמצא כאן באשקלון, היה שותף לעליות של הקבוצה, משחקו השישי בליגת העל במדעי הפועל אשקלון. מליקסון. אין ספק שהוא יחסר להפועל באר שבע לאחר הפגרה. לא רק במשחק מול הפועל חיפה, אלא גם בהמשך ההופעות בליגה האירופית. תראה, אנחנו רואים שינוי במערך של באר שבע, שוואקמה נכנס, הוא ישחק על קו שמאל, בוזגלו על קו ימין, בן סער באמצע, שלישיית חלוצים, רק שמליקסון נכנס עכשיו לעבור, לשחק יותר במרכז המגרש, ביחד עם רדי, מתחת לשלישייה הזאת. הוגו! סהר אל ביטון. בוזגלו. ביטון. מליקסון פנימה, ביטון. ועכשיו רדי. עינוק במונע את הרבי. תורג'מן. תראה באיזה כלילות שחקני באר שבע מגיעים למצבים. ויש השער דאו.
אוגו, רדי, וקמה, צהר. מזגלו מקבל מרדי שממהר לתפוס מקום בעמדה הקדמית. גם סער עכשיו מצטרף אליו. מליקסון. אתה ראית איזו התלהבות הייתה כאן אצל הקהל מתחתנו, מתחת לעמדת השידור עם שער המצמק של הפועל אשקלון? כן, למה לא, זה בסדר גמור, להפקיע להפועל באר שבע שלא סופגת שערים. א', זה נותן הרבה ביטחון. 100%. ובאת לאשקלון זה הרבה כבוד. מצד שני, אמרתי לך שאחרי הגול הזה זה לא יעבור להם בקלות. אתה יודע, יש נבדל. אתה יודע, אמר מי שאמר שאשקלון היא עיר של מרינה ושל חוף ים, ופה ושם יש נפילות, אבל זה האיש הממוצע ברחוב אומר. אני אומר, אשקלון, עיר של כדורגל. אוגו, ביטון, ויטור, צדק, תורג'מן, רדי, אל בוזגלו, שעכשיו יכול לבעוט, שולח את הכדור פנימה לסער, יציאה נהדרת של אינוגבה, סגרנו 70 דקות של משחק, עדיין ההתקפה היא של באר שבע, רדי פנימה, והכדור הזה הולך פנימה, 4-1 להפועל באר שבע. בן ביטון, אני כל כך אוהב את בן ביטון, הוא עשה כזאת התקדמות בשנה האחרונה. אתה רואה שכשהוא עולה למעלה הוא תמיד משותף, משתפים אותו, סומכים עליו, גם כשהוא בא מהצד עם רגל ימין וגם עכשיו עם רגל שמאל, הוא מקבל את הכדור מצד ימין עם רגל שמאל, לא בועט ישר, הוא רואה חזק לשער, הכדור פוגע במישהו. תראה את הכניסה. בוא נראה שוב, זאת הכניסה של בן סער, היציאה של אינוגבה. תראה, בן עושה את הכניסה שלו, כניסה כל כך נכונה, עם רגל שמאל, אני בטוח שהוא חשב, הוא כיוון לבעוט לפינה הרחוקה. פוגע הכדור בשחקן, אבל הולך לפינה הרחוקה הזאת, ושם הוא רצה לבעוט. כל פעם שבן ביטון עולה, יוצא מזה משהו, וזאת גדולה של שחקני הגנה, כשאתה עולה וקורה משהו, זה נהדר. בינתיים, אוטוטו יהיה עוד חילוף, הפועל באר שבע, אנחנו רואים את השאר. אנחנו רואים את השער של ביטון שמקבל את התשואות, שער שני שלו בסך הכל בליגת העל, ושתבינו, הוא כבר עונה רביעית כאן בהפועל באר שבע. פעם אחת הוא כבש בתיקו אחת מול קריית שמונה, זה היה לפני שנתיים, וזו עונה לא מוצלחת שהיו לו בשלושה כרטיסים אדומים, מאז הוא נרגע, והיום הוא משיג את השער השני שלו. בינתיים כאן חילוף, לוסיו נכנס, בן סער יצא, ומסיק המאמנת גיא חיימוב. תמין את השער הקודם, בן ביטון כבש לרשת של חיימוב בקריית שמונה, ועכשיו יחד איתו הוא כובש לרשת של אינוגבה. אנחנו עם 4-1. עכשיו תבין למה אשקלון הולכים עוד קצת להסתבך, כי נכנסו שני חלוצים, וקאמה ולוסיו. עכשיו הם נכנסו לא בשביל להעביר את הזמן, הם רוצים לתת גולים. יש להם עוד הרבה זמן. שבעים ושתיים דקות וחצי, אוגו. הקהל של הפועל אשקלון התעורר. מי קורא ליובל נעים בוא לפה? של אשקלון או של באר שבע? אני קורא לזה. של אשקלון. הקהל של אשקלון קורא ליובל נעים בוא לפה? חלוץ שלישי נכנס. הנה עכשיו תוכלו לראות את מליקסון עם המדים האדומים של הפועל באר שבע, לפחות לחודש ימים שבהם יעדר בשל הניתוח שהוא עובר ביום שלישי. שיהיה לו בהצלחה, שיהיה לו בשעה טובה. גדיר נכנס במקומו. שיחזור למגרשים. ככה הוא אחד השחקנים הכי חשובים בבאר שבע, כי כשהוא משחק טוב הוא גורר אחריו הרבה שחקנים. והיכולת של באר שבע, נכון שהם כולם שחקנים טובים, אבל ההשפעה שלו, הרצון שלו, היכולת שלו, המשחק שלו, עושה טוב לבאר שבע.
הוגו משאיר את הכדור הזה לצדק. בעצם גם צדק היה בקריית שמונה כשבן ביטון כבש את השער ברשת של חיימוב. לוסיו מעבד. נסיקה מעבד, אבל יש עבירה עליו, הכדור ישיר לפועל אשקלון. מוליכת הטבלה, הפועל באר שבע יוצאת לפגרה של שבוע ימים עם יתרון של לפחות שתי נקודות על פני זאת שדולקת אחריה, מכבי פתח תקווה, ואם זה תהיה מכבי תל אביב אז זה יהיה פער עוד גדול עוד יותר. עוד שבוע של באר שבע, עוד שבועיים של באר שבע בראש הטבלה. בנתניה לא נכבשו עדיין שערים במשחק בין מכבי תל אביב למכבי פתח תקווה, ואשקלון שוקעת עמוק עוד יותר במקום האחרון עם הפרש השערים הגרוע בליגה, עם 6 נקודות בלבד בזכות 3 תוצאות תיקו והניצחון על הפועל חיפה במחזור הפתיחה. עכשיו כבר מספר שערי החובה שלה הוא 18, זה המון המון בשביל 9 משחקים. אבו חצרה. חילוץ טוב של צדק. ובוזג לא יכול להפוך את זה להתקפה. מוצא את לוסיו. ולוסיו שכבר כבש בגבי הטוטו מול הפועל אשקלון. נוגבה. קולט. מילה טובה לנוגבה. כן, אה? כן, אבל כדור עומק גדול של בוזג, של מיזה שבוזג לו. מילי בוזג לו נתן ללוסיו. וואקמה לא מגיע אל הכדור. אגב, באותו 5-0 בגביע הטוטו לזכות הפועל באר שבע, לא היינו כבר עמד בין הקורות. אם כבר אנחנו מחמיאים לו, אז עמד השוער המחליף שלו, ליאור חידריאן. בכלל, רק דגו, רודי חדד, אבו חצרה וקובי בן חמו, ואסי בוזג לא שיחקו באותו משחק. דגו. אסי בוזגלו, דגו. רודי חדד מחלץ עד סניר משען. ואיזה כדור שכמעט כמעט חודר לשער. כן, אז גם באר שבע נותנת לסניר משען ללכת, תומר סוויסה מסביר כדור חכם לפינה הרחוקה, חיימוב לא יכול להגיע לכדור, גם הוא עצמו מופתע מהכדור. סך הכל אנחנו ברבע שעה עד הסוף, עד סוף המשחק נראה לי משחק פתוח, חופשי, אין הגנות, לא חוזרים למקומות, גם באר שבע, גם אשקלון, אני מקווה שנהנה מעוד כמה שערים בעקבות זה. תזכורת לבחירת השחקן המצטיין בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד, אחד מכם יזכה בפרס. אבסור על המים, חוויית מגורים ליד האגם באשקלון, עוד סיפור הצלחה. דרינק אנד קו, רשת חנויות האלכוהול הגדולה בדרום. נכנסים עם תאונה, יוצאים עם חיוך. פארק הרכב גבי. 78 דקות וחצי, מאור בוזגלו. רדי. דלת, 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 דל
רדי. שני המאמנים ביצעו את כל החילופים שלהם. גדיר, לוסיו ווקמה נכנסו בבאר שבע. חדד, אבו חצירה וסוויסה באשקלון. אנחנו עם 4-1. ווקמה, אוגו, ווקמה, ויטור, ביטון, מאור בוזגלו, שהשער הזה, השער המצמק שעשתה כבשה אשקלון, הרגיז את באר שבע? מה, לא ראית את זה? עצבנים. בוא נגיד ככה, זה קודם כל העיר אותם, אחרי זה הרגיז אותם. מה, היו פה לוסיו יכול להפקיע עוד גול, מליקסון יכול להפקיע גול. גם עכשיו, שנכנסו שלושת החלוצים, לוסיו, גדיר, ווקים, ביחד עם בוזגלו. אני לא יודע מתי בפעם הבאה ברק בחר ירשה לעצמו לעשות כאלה חילופים. לא בטוח שאני אראה את זה עוד עד הסוף. בקריירה שלו כבש ל-17 קבוצות בליגת העל, ל-17 קבוצות, אבל את אשקלון מעולם לא הכניע. מי, מאור? כן. אז יש לו עוד צ'אנס, אני במקומו, אני מחפש להפקיע את אש, לפחות נגדו, זה להיכנס לרשימה. אתה יודע למה הוא לא הפקיע נגדו, הוא לא שיחק נגדו. נגד אשקלון? לא, אולי שיחק, אולי שיחק, אבל לא כבש. אני לא יודע, בעברו. אבל הייתה תקופה שאשקלון כן הייתה בליגת העל, הוא לא שיחק נגדו. הוא לא כבש נגדו. הנה בוזגלו, הנה בוזגלו, 17 קבוצות ספגו ממנו, אשקלון לא, קריית שמונה לא, רעננה לא, וגם באר שבע לא. טוב, הוא עוד צעיר, יש לו זמן. בטח, בטח. 62 שערים יש לנו בוזגלו בליגת העל. זהו דאו, ששבר בצורת ארוכה לאשקלון עם שער, הזכות שכבש. כמה יזכרו את זה. עצר ספירה גם משהו. מאור בוזגלו. אינגנה. דגו. ביטון. לוסיו. רדי. ווקמה. אתה רואה שהוא ווקמה מאז שהוא נכנס, זה לא ווקמה, הוא שומר על עצמו, הוא לא רוצה דווקא במשחק שלו, הוא עושה את הכל איתי, הוא לא יוצא למתפרצות. גם עכשיו בביתה, כשהוא מקבל את הכדור, תסתכל, הוא מקבל את הכדור, הוא לא מנסה לעבור, כשהוא בריא הוא מנסה באחד על אחד לעבור. הוא עושה הטעיה ומנסה, אפילו לא עושה הטעיה מהמקום לבעוט. הוא שומר על עצמו, הוא נכנס וזה בסדר גמור. יובל נעים בטח היה רוצה שיהיה לו בלם כמו יובל נעים. בוזגלו, בן חמו, סניר מישן, אתה יודע ששחק בנוער של מכבי חיפה? מישן? לא. כן, כן, ממש כן. שחק עם שלומי אזולאי הקשר, עם ישראל זגורי. ישראל, נכון, זגורי היה לך. כן. בוזגלו! אוגו! ווקמה! ווקמה חוזר! עדיין לא. אוגו כובש את הראשון העונה? גם לא. אבל שחקן מצטיין, אתם עדיין יכולים לבחור בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד, אחד מכן יזכה בפרס. פרי פלייס רחובות, מעונות סטודנטים להשקעה, כוכבית 50-66, פרי נדלן. אירופלקס, המציגה את מערכת השינה המתכווננת עם מזרן מולי ויסקואר בטכנולוגיית הקרבון. סוף סוף! מבצע סוף שנה במחירים סוף. מחסני טורה. 6:30 לתוספת. 4-1 להפועל באר שבע. בוזגלו. אל רדי. חילוץ של מסיקה. אודי חדד. דגו. לינגנה, מישן מחכה, מישן מקבל, ווקמה בא כדי לסגור, מישן הולך שוב על לינגנה.
האיש שהתחיל את העונה הזאת כשחקן קדמי ביותר, נמצא אחרי 9 מחזורים כשחקן האחורי ביותר, כמחליפו של אנדריי מישצ'נקו האוקראיני במרכז ההגנה של אשקלון. חדד. רודי חדד. אבו חצרה, מסיקה, משען. קורה עכשיו שרוב שחקני הגנה של 4 מול 3, זה הולך פנימה והכדור הזה שוב נעדף על ידי אינוגבה. מוחמד גדיר הגיע לעמדה טובה, ולמרות הרביעייה של הוא הגיע לעמדה טובה, אבל לא היה צריך למסור ללוסי. לוסי היה בפינה החוקה לבד, ושניהם היו מול השוער. זה מצב של גול של 100%. זה נכון שהוא לא משחק הרבה, ואני לא יודע אם הוא נתן השנה גולים, נראה לי שהוא לא נתן, אבל אני חושב שגם צריך לדעת ליהנות מלבשל, לא צריך רק לכבוש. יש לך חבר שנמצא במצב יותר טוב, עדיף לתת לו. ככה אני חושב, ככה גם אני הייתי עושה. בדקתי לך את כמות השערים של גדיר. נדה. העונה, כן, העונה עוד לא הפקיע. בסדר. מסיקה, גם הוא לא הפקיע. את העונה שעברה עם 2 שערים בטייקו 2 בין כפר סבא לרעננה, אחר כך כבש עוד שער וזהו. הנה עכשיו ההזדמנות, אולי זה יבוא עכשיו? לא, איזה גול! איזה גול! מוחמד גדיר! עם הראשון שלו, העונה 5-1 להפועל באר שבע. תוצאה כזאת עוד לא הייתה עונה בליגת העל. תשמע, כדור גדול של בוזגלו, והיום ביום שהוא מבשל בו, וגם גדיר, יש לו את היכולות האלה לתת גול. בשביל זה אני התרגזתי שקודם הוא לא מסר. כשאתה נמצא במצב לא טוב, בזווית יותר קשה אתה צריך לבעוט. כאן, כשאין איתו, שאין הצטרקות לשחקנים, ואתה קרוב מאוד לשער, אנחנו יודעים את היכולות שלו, הביאו אותו בגלל הדברים האלה. אז נכון, השער הזה זה השער הראשון שלו, וזה ייתן לו הרבה ביטחון להמשך, אני לא יודע כמה הוא ישחק. אבל הגול הוא גול גדול. איזה שער של מוחמד גדיר! היה לנו העונה 4-1, היה לנו 5-0, אבל 5-1? באר שבע מספקת תוצאה חדשה. זה, אם היו עד עכשיו 13 תוצאות שונות, אז הנה 14. 14 סוגים של תוצאות. תשמע, 23 שערים, תפוקה של הפועל באר שבע, ממש לא. כרטיס צהוב יונף כאן לסניר מישען, ואותך אני שואל עודד, נגיד שאתה השופט, כמה זמן אתה מוסיף? היו כמה חצי שני, היו 6 חילופים, זה לבד 3 דקות. כן. אם צריך להוסיף 4 ו-5, הייתם מוסיף את 4 ו-5. למה? למה? מה רע בזה? 3 דקות. אתה יודע מה? הצהוב הוא לאבו חצרה כמובן. נעשה ככה, 6 לצחקני באר שבע, כמה הם רוצים להוסיף. באר שבע. לפי דעתי, יש כאלה שיגידו לך גם 10 דקות. במיוחד השלישייה הקדמית. הפועל אשקלון לא עלתה בשתי עונות, שתי ליגות, בשביל לרדת כל כך מהר, מליגה א' ללאומית, מהלאומית לליגת העל, אבל היא תצטרך להשתפר, לשנות, להתחזק בחודש ינואר, כי אחרת הדרך של הסלולה לשחק בעונה הבאה נגד קבוצות מהליגה הלאומית. התחזק מאוד, מאוד חלשה אשקלון, בעיקר בחלק ההגנתי, נכון, גם בהתקפה יש בעיות, אבל כשקבוצה נלחמת בתחתית, היא צריכה שחקנים אגרסיביים, שחקנים חזקים, הייתי אומר, בשפה שכדורגל אפילו קצת מושכים. אתה לא רואה את זה היום, הם נותנים לבאר שבע לשחק בקלות, לעשות מה שהם רוצים.
רדי מחפש תוצאת טניס בהגבהת הכדור הזאת. אנחנו עם 5-1 עם שישה שחקנים באדום של הפועל באר שבע בתוך הרחבה. רדי אל הרחבה ואיינוק בא עם עוד פעולה מוצלחת, שולח את הכדור לקרן. גם יש לנו טענות לכל שחקני הפועל אשקלון במשחק הזה, לאיינוק בא אין לנו, נכון? תראה, אין לנו טענות, לא לאיינוק בא ולא לשחקני אשקלון. הדבר היחידי שאני יכול להגיד לך לגבי אשקלון זה שהפערים כאלה גדולים שבאמת לא היה להם מה למכור, אבל לפחות קצת התלהבות, אגרסיביות, רצון. כדור הקרן של בוזגלו עכשיו נוחת אצל וואקמה שבועט, וזה יהיה כדור של הפועל אשקלון. וואקמה רוצה לגמור את המשחק הזה בשלום, זה אם אתה שואל אותי, לעבור אותו, חשוב כבר למשחק הבא. המילה ביזיון מהדהדת כאן של הקהל האשקלוני הכל כך מאוכזב מהקבוצה שלו. וזה לא חשוב בדיוק כשמדובר ב... דקה לתוספת הזמן. דקה לתוספת הזמן. תוספת זמן של דקה אותה נכון. זה... רק כדי להוסיף ככה ותוך התחשבות שהתוצאה אולי... מפאת כבודה של הפועל אשקלון, שלא תושפל עוד. חצי דקה. תשמע, הם צריכים, אוהדי אשקלון, זה לא, זה הבדלי רמות מאוד, הם צריכים גם ליהנות מהפועל באר שבע, זה משחק כדורגל, אתה יכול לפעמים לבוא ליהנות מהקבוצה השנייה. השחקנים גדולים מאוד גדולים, הפערים גדולים בקבוצה, גדולים בקבוצה. מהרן רדי לוקח טווח. שממנו ניתן להשיג כשהוא עומד לבעוט לשער, אבל רדי שולח את הכדור אל הרחבה, וזה בידיים של איינוק בא, וזאת תהיה גם התוצאה הסופית של המשחק הזה. הפועל באר שבע 5, הפועל אשקלון 1. הפועל באר שבע ממשיכה לשמור על רשות הטבלה עם הניצחון הזה ועם 22 הנקודות שהיא ליקטה מתוך 27 האפשריות. יופי של מאזן, 7 ניצחונות, תיקו אחד, הפסד אחד ו-23 שערי זכות. מנגד כל הליגה חוצצת בין שתי הקבוצות האלה. הפועל אשקלון אחרונה, 5 שערי זכות ו-19 שערי חובה.